אתה אומר? עוד אחד מהסוג הזה? לא יודע, מיום ליום אני נהיה יותר כוסר. מה קורה חברים, ברוכים הבאים לפרק ה-17 של גדול מהחיים, אני פה עם יעל ואמיר. מה קורה? היי, מה קורה? אנחנו פה בסטודיו של יעל במשמר השרון, אנחנו הולכים לעשות אימון ממש מגניב איתך. מה הולך להיות פחות או יותר? אנחנו הולכים לקחת את האלסטי בנד, שזה שילוב מדהים של רצועה וגומיה, שזה בעצם שני מוצרים במוצר אחד. אנחנו גם נעבוד כוח, וגם נעבוד גמישות, וגם נעבוד בזוגות. יהיה לנו חבל על הזמן, יהיה לנו כיף לא נורמלי. בוא נצא לדרך. יאללה. אוקיי, יאללה, אז מצד לצד, בואו נסובב את הגוף, מצד לצד, תזרוק את הידיים, מצד לצד, ואת יד שמאל למעלה, ואת יד ימין, טוב מאוד, ואת יד שמאל, ואת יד ימין, ואת יד שמאל, עכשיו תסובב את הגוף, תסובב את הגוף, תסובב את הגוף, תסובב את הגוף, חכה, רק התחלנו ליהנות, תשמר את הידיים מעבר, קח את הידיים גבוה, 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 לאט, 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 עכשיו, אני רוצה שידיים יתיישרו, רוצה שהם קצת יהיו כפופים פה. יופי, שאתה תיקח אחורה. תעצור. מה אתה מרגיש? תעצור, אל תזוז. אל תזוז. אתה מרגיש פה את הכל נפתח? הכל. תחייך. עכשיו אני לוקחת אותך לפה. תרים את הראש. כן, אתה מרגיש את הפתיחה? תנשום, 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 תנשום. ולשח. טוב מאוד, מצוין. עכשיו תראה מה אנחנו עושים. אתה זוכר שעשינו את התרגיל הזה? אני רוצה שכל פעם שאתה מגיע לצד, אתה ממש מושך את הידיים לכיוון הגומי. בוא תראה איך נעשה את זה. שוב, אתה מכניס לתום מקום. עכשיו תתחיל לפתוח. תתחיל לפתוח. אתה זוכר את הפיסוק שלנו? תתחיל לפתוח. לא פיסוק גדול מדי. אתה פותח ונותן מתיחה לגומי. מתיחה לגומי. מעולה. מתיחה לגומי. כן, ננשום, ננשום. כן, זהו. מעולה. נעלה. תרגיל אחרון, שאיפה לקחנו אוויר, ידיים מעל הראש. תמתח את הגוף, ידיים ישרות. ידיים ישרות, ישר אותן. טוב מאוד, פיסוק. יופי. שים לב שתמיד כפות הרגליים שלך פה, אמיר. אני רוצה שהם יהיו קדימה. טוב מאוד, שעשית. אתה מכופף את הברך ומושך את הגוף. אני רגע רוצה שתפתח פה את הבית צ'כי. תרד למטה, תמתח. כן, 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 כן. עכשיו תראה, תראה. מעולה, מעולה, מעולה. תראו את היד למטה. כן, תעצור. תעצור, תנשום. תראה את הראש, תנשום. קשה לי קצת, אבל בסדר. תנשום, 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 תנשום. תרגיש פה את הפתיחה, מרגיש, ולשח. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, ללכת, להרים, ירדיים יותר גבוה, 5, 6, 7, 8. נחזיק חזק שלא יברח ותתחיל למשוך את הידיים אחורה. תמשוך, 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 תעצור. רק עם הידיים. תתחיל לנשום. ישר, ארוך, ישר, תנעל את המרפק. כן, יותר חזק, יותר לנשום כל הזמן. אחת. נשם, הכל בסדר. אוקיי, ידיים ישרות, ותחזיק. אחורה, תלי קטנים. קטן, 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 קטן. יותר, חזק, יותר, חזק. קטן וחזק, קטן וחזק. אתה לא זז. אתה לא זז. את מזיזה אותי. אתה לא זז, תמשוך אותי. למה זה עכשיו קשה? יותר טוב? מאוד קשה. מאוד קשה. יאללה, בוא נתחרק ביחד. מתחרקים אליי ומושכים. לעצור, טוב מאוד, ביחד, אליי, וביחד. תרחיק את הידיים קדימה, הידיים ישרות, ישרות, ישרות. טוב מאוד, עוד פעם, קדימה, אליי. ופו, פו, טוב מאוד, תעצור, שאיפה, חביר, בבת אחת, ופו, ישר את הידיים קדימה. מצוין, עוד פעם, שאיפה לקחנו אוויר, ועוצרים. אחורה, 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 אחורה. ותח, ולחזור, ותח, ולחזור, לנשום, ולחזור, טוב מאוד, ותח, ולחזור, תחזק, תח, ולחזור, עוד פעם, תח, ולחזור, עוד פעם, תח, ולחזור, תח, כן, יש למעלה, זה פתוח, 4, 3, 2, 1, זאת. אני יורדת, אתה מחזיק אותי. אני עולה. אתה יורד. אני עולה.
איזה מזל שהרגש לי במקום, יואו! תקשיב! ולעלות, מצוין. 4, 3, 2, 1. מה אתה אומר? עוד אחד מהסוג הזה? לא יודע, מיום ליום אני נהיה יותר כוסה. תמשוך את הגומי אחורה, תמשוך את הגומי למעלה, תסתכל אליי, תסתכל אליי, תסתכל אליי. יואו, איזה מרגיש ברגל. כן! וואי, וואי, וואי. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, תיישר את הידיים, תחזיק, תיישר, אחורה, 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 יופי, יופי, תנשום. אתה לא נושם, אתה עוד רגע מת. אני לא עוד רגע מת. אז תיישר את הידיים, תיישר את הידיים, תיישר, תיישר, תיישר. אל תזוז, טק, טק, יותר חזק, יותר חזק, אתה מנסה להעיף את הקיר הזה אליך. נשום, נשום. לא, אתה צריך למשוך. תיישר, תיישר, תיישר. כן. 4, 3, נשום. 2, עוד 1, ושחרר. מעולה. תעזוב את הידיים. תעזוב, תחזיק. תחזיק, תחזיק. מה? תחזיק בגוף, זהו, תחזיק. אתה רואה את הידיים שלי? אני מתחילה ללחוץ עליך. תתנגד, תתנגד לי ליד. תתרומם, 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 תתרומם. מעולה. איי, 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 איי. תתרומם, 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 תתרומם. עוד פעם אחת. 3, 4, ו... אחורה, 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 אחורה. תתרומם. לא לגעת, לא לגעת, לא לגעת, לא לגעת, לא לגעת. תתרומם, תתרומם. כן! עוד פעם. עוד חזרה נהדר זה. עכשיו, עכשיו אתה עובד על הגב. תפתח את הידיים. לא, לא, אני מרגיש את זה, אני לא צוחק. מרגיש, בוודאי שאתה מרגיש. בוודאי שאתה מרגיש, תפתח את הידיים. תפתח. אני לא יכול להיות. מצוין, ועכשיו תרד ותנוח. תיקח אותי. תיקח אוויר, תנשוף, תפתח את הידיים הצדדים, תפתח את הידיים הצדדים, למעלה, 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 ראש, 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 קדימה, תרים את הראש, תחזיק, תמשיך, תחזיק, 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 תנשום, ותרד למטה, עוד פעם, ראש, עוד פעם, תפתח את הידיים לצדדים, תפתח את הידיים לצדדים, שאיפה, קח אוויר, קח אוויר, תנשום, ולשחרר, יופי, עוד שניים כאלה סיימנו, 3, 4, ואפ, אפ, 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 למעלה, יופי, יופי, קח אוויר, גבוה, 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 לשחרר, יופי, ועכשיו אחרון. תפתח את הידיים מעלה, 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 אופ, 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 למעלה. רגע, תפתח את הידיים למעלה, תפתח את הידיים למעלה, תן לי אותם, תן לי אותם, תן לי אותם, תן לי אותם. תחזיק, תחזיק באוויר, תחזיק אותם, תחזיק. 4, 3, 2, 1. תודה. אחורה, תרים את הראש, למה ראשך נפל? יופי, תעלה למעלה. עוד פעם, שניים אחרונים. 3, 4, ו... רק על הקצה, רק על הקצה. כף רגל נשארה קדימה. איך אחורה, ראש קדימה, ראש, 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 תחזיק! תחזיק איזה אף למעלה. תשאר, תשאר, אני סופר את 4, 3, 4 ותשאר. 1, 2, 3, 4. רגע, קצת שני. טוב חברים, זה היה הפרק ה-17 של גדול מהחיים. איך היה לך, אמיר? וואו! היה טוב? היה לך קשה? וואו, לא, קשה שרק בלכת. אני ממש נהניתי, אני הסתכלתי מהצד וממש נהניתי. אני גם נהניתי. בא לי לבוא לפה לעשות איזה אימון, איזה יום אחד, כי ממש ממש נהניתי, היה ממש כיף. עשינו, חוץ מהסרטון הזה של האימון שאתם רואים פה עכשיו, הולך לעלות עוד פרק של בערך 20 דקות. קצת דיברתי עם אמיר על כל העניין של תזונה ואוכל וסטרס והשמנה וממש מעניין. אני חושב שכולם צריכים לראות את זה, זה יעלה בימים הקרובים אחרי הפרק הזה. אז שוב, אנחנו סופר מעריכים את מה שעשית פה, תודה רבה רבה. תודה רבה. איפה אנחנו יכולים למצוא להגיע אלייך? קודם כל יש לי את הפייסבוק יעל ניר באנגלית. יש לי דף עסקי של אלסטי בן ישראל, שרואים מלא מלא תרגילים וסרטוני וידאו יחד עם הגומיות שתרגלנו אותם. יש לי דף עסקי שנקרא איך נפטרים משומנים בבטן. יש לי אתר שנקרא bellyfat.co.il, bellyfat.co.il, יש שם מלא מלא סרטונים על סטרס ועל השמנה ועל שינה ועל מלא מלא סרטונים. הרבה טיפים, הרבה מאמרים. אנחנו ניכנס. מלא טיפים, מלא סרטונים קצרים, יש לנו 25 סרטונים, חינם לגמרי. ולמטה אתם תוכלו לראות, יש גם אקדמיה, פתחתי אקדמיה לימודים באינטרנט, שם אתם יכולים לראות את ההרצאה המלאה שלי, תהיה להם מספר הרגשה. ואתם תוכלו להיכנס ולרכוש ולנות, וזה נמצא אצלכם במחשב של איזה דסקטופ של לייב. יש גם את הספר שכתבתי, המדריך שלי, של סלב חטובות,
בהצלחה. אז אנחנו נשים את כל הלינקים האלה בתיאור למטה של הסרטון. חוץ מזה, אם אתם רוצים להגיע לסטודיו של יעל, זה השם שלו, הסטודיו של יעל, במשמר השרון, באזור עמק חפר. יד נתניה. ואתם מוזמנים להגיע לפה, נעשה פה הרבה שיעורים, כל מיני סוגי שיעורים. נכון, וכל המערכת וכל הפרטים נמצאת באתר yaelstudio.co.il. אחלה, אז שוב יעל, תודה רבה, אנחנו ממש מעריכים את זה, לנו ממש כיף, ולאמיר יש דבר אחד להגיד. אני דבר אחד להגיד, תפשיד אחד. אוהב אתכם. אני לא סתם גדול, אני גדול.